שלום לאבי, אחד הדברים הכי מתסכלים הוא התניידות בתוך הפקקים בעיר. כולנו עוברים את זה, חווים את זה ומכירים את זה. אז אלו פתרונות טכנולוגיים קיימים, בואו תשמעו. אבי, לעבוד מהבית. תחכים אותנו. לעבוד מהבית דרך אחת מעניינת. זה גם פתרון מעניין. לקנות הליקופטר. זה עוד פתרון מעניין. יקר יותר קצת? כן, אבל תראו, באמת, אנחנו נמצאים היום במהפכה אדירה בתחום הרכב, כשהגולת הכותרת זה המכונית האוטונומית שנוסעת ללא נהג, אבל יש גם עוד מהפכות יותר קטנות שקורות ועוזרות בין השאר גם לנושא של צפיפות של רכבים בתוך עיר, שזה דבר שהוא בהחלט מטריד, וגם בקשר הדוק לעניין הזה, זה גם הנושא של זיהום אוויר בתוך העיר, כשיש קשר בין עוצמת הרכבים שנכנסים לתוך העיר, לבין כמות זיהום האוויר שיש בעיר. אז מה בעצם הטכנולוגיה? אז ישנה טכנולוגיה שפותחה והוצגה ממש עכשיו בלאס וגאס, בתערוכה הכי גדולה בעולם. תערוכת הטכנולוגיה. תערוכת הטכנולוגיה שממש הסתיימה לפני מספר ימים. פותחה מערכת תוכנה שמה שיודעת לעשות, יש חיישנים בתוך הרכב, שיודעים להוציא גם לנהג עצמו וגם למערכת ענן כלשהי, נתונים על הנהיגה של אותו נהג. עכשיו, מה זה נתונים על נהיגה? אקסלרציות חזקות, סיבובי הגה חזקים, בלימות חזקות. עכשיו, כל הדברים האלה יש קשר בינם לבין זיהום אוויר. אז המערכת בעצם יודעת להביא את כל הנתונים האלה עבור אותו נהג, אבל תחשבו שכל זה נאגר במערכת ענן, וכל זה נראה על סוג של מיצג ענק, על מסך ענק, למשל לגוף עירוני כמו עירייה. עירייה יכולה להסתכל, להבין שמדד זיהום האוויר עולה, להבין שמדד הצפיפות בעיר עולה, ואז לחשוב מה יכולה לעשות כדי להתמודד עם הבעיה הזאת. אז עוד פיתוח שבא יחד עם המערכת הזאת זה מערכת תגמולים. מה זה מערכת תגמולים? אומרים לנהגים, תקשיבו, אם אתם רוצים להגיע מנקודה A לנקודה B, אתם יכולים לקחת את הרכב, אבל אנחנו מציעים לכם לנסות גם דרכים חלופיות. תחבורה ציבורית. תחבורה ציבורית, אופניים, הליכה ברגל, אם זה מרחק הגיוני. אם אתם תעשו את זה, אנחנו, הגוף העירוני, נתגמל אתכם. איך נתגמל? על כל מעבר שאתם תעשו, אתם תקבלו נקודות, כל תנועה שאתם תעשו, והמערכת יודעת לזהות. וזה נקודות זיכוי ארנונה? זה, אני לא יודע, נקודות זיכוי ארנונה, אבל זה, כן, אבל זה יכול בהחלט להיות קשור לכל תגמול שהוא, אבל ברגע שאתה מגיע לסכום שהעירייה קבעה, אז אתה בעצם יכול לקבל נקודות זיכוי ארנונה או כל דבר אחר. אנחנו בעברה נוסטלגית, מאז לוי יצחק, שדיבר איתנו על בוידמים וגומלנים, אתה יודע מה אתה מזכיר לי? אני זוכר שפעם, שהייתי ילד, זה היה מזמן, היה על הרכבים מדבקה, והיה כתוב יום בשבוע. אותו יום בשבוע היה אסור לגעת ברכב. היה לך אסור לנהוג. אז זה נעשה בשביל לחסוך דלק, זה פתרון גם טוב היום בשביל לחסוך לא חייתי אז עדיין. זיהום אוויר. נכון, אז זה בדיוק העניין הזה, ובעצם ברגע שאתה גם בתור הגוף המסתכל, אתה רואה תמונה שהיא תמונה מעודכנת כל הזמן של מה קורה בעיר, כל רגע נתון, אתה גם מתחיל להבין כל מיני דברים שאולי בלי זה אתה פחות מבין אותם, מתי יש יותר לחץ, פחות לחץ. מה לגבי שיתופי פעולה עם עיריות? אז בהחלט זה, המערכת הוצגה בפעם הראשונה רק לפני מספר ימים, זה בהחלט מוכוון לגופים עירוניים כמו עירייה, ובגלל שהמוצר הוא ממש בהתחלה שלו, אז בסופו של דבר, כן, הרעיון הוא זה להציע אותו לעיריות, גם בארץ, אבל בכל העולם. יפה, אני חושבת שיטת ההטבות יכולה לעבוד. שמעת הטבות. מועדון רשויות מקומיות, נקודות זכות והטבה בארנונה. זה מתחבר לנו לשאר האייטמים. זה כבר הוכחה שזה יכול לעבוד. אין בעיה, האתגר הלא רחוק, אפשר לקחת אותך אבו-יויו עד הבית. 500 נקודות. אבי נחמלביץ', תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה. חברים יקרים, זהו, אנחנו סיימנו להיום. נכון היה קצר, כי מה שכיף עובר מהר. אז לכל שאלה, בבקשה, כתבו לנו בעמוד הפייסבוק של התוכנית. אנחנו נהיה פה גם בשבוע הבא. תודה רבה שהייתם איתנו.